שלום לכולם, ושבאמת הקדוש ברוך הוא יסיר מגפה מעל עמו, ויברך את כולנו בפסח כשר, שמח ובריא. הגענו עד ואומר לך בדמי חיי. דיברנו על הפשט, נדבר גם קצת על הדרש. חז"ל אומרים, נתן להם הקדוש ברוך הוא שני דמים, דם המילה ודם הפסח. אנחנו יודעים, לא יוכלו להקריב את הפסח, אלא אם כן ימולו. ואני עוד הבנתי שאולי זוהי המשמעות, שלקחו את הפסח בעשור לחודש. לקחו אותו בעשור לחודש, כולם שואלים, אם מקריבים אותו בי"ד, אז למה לקחו אותו כבר בעשור? אני שואל את השאלה ההפוכה. אם לקחו אותו בעשור, אז למה לא הקריבו אותו בעשור? לקחו את השה בעשור, באו ולקחו סכין ועמדו לשחוט את הפסח, לפתע אומר להם, משה, עצור. אף אחד לא מקריב, אתם לא נימולים. קודם כל, ברית אבות, ברית המילה, רק אחר כך ברית הפסח. נימולו, מילה זה לוקח 3 ימים, אנחנו יודעים, וישבו תחתם במחנה עד חיותם. אנחנו מקריאים, והיא ביום השלישי ביותם כואבים. י' א', י' ב', י' ג' התעסקו עם המילה, ובי' ד' הקריבו את הפסח. אבל מה שהיה לנו כאן זה איזשהו שילוב בין דם הפסח לדם המילה. מה מביע דם המילה ומה מביע דם הפסח? מה עם שני הדמים האלה ומה הקשר ביניהם? דם המילה מביע את ברית אבות, את היותנו המשך של אברהם, יצחק ויעקב. כמובן, שרה, רבקה, רחל ולאה, דם המילה הוא היותנו ממשיכים את דרכם של אבותינו. כמובן, סימנה ידך תחת ירחי, אשר לא תיקח לך אישה מבנות הכנעני, אשר אנוכי יושב בארצו. כלומר, של הצורך לשמור על המשפחה היהודית, כולנו בני אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה. דם הפסח מביע מהפכה. התחלה חדשה של עם עבדים שיוצא לחירות במצרים. זו מהפכה שהיא קודם כל ולפני הכל, ודאי שהמהפכה הרוחנית היא החשובה, אבל זו קודם כל מהפכה סוציאלית, מעמדית. מתברר זה חשוב. בואו נלך קצת לימי העלייה הראשונה והעלייה השנייה. אתם יודעים מה? כדי שיהיה לנו קל, בואו נדבר רק על קבוצות הספורט, על קבוצות הכדורגל. מכבי וביתר, הביאו כמובן בשמות שלהם את המסורת היהודית של המאבק היהודי שלנו. על מה נאבקו המכבים? על ייחודם של היהודים ועל יכולתם לקיים את המצוות למרות גזרות היוונים. ביתר, אני יודע, ברית יוסף טרומפלדור, אבל זה כתוב בתף. ברור שזה בא להביע את מרד בר כוכבא, אני מזכיר, הוא היה בעקבות גזרת ברית המילה ועוד גזרה שהייתה על ירושלים. באמת, הרבה משוחים נימולו בימי בר בן קוזיבה. זה מופיע בתוספת במפורש, בסכת שבת. המאבקים של המכבים ושל ביתר היו מאבקים על הלאום היהודי שמתחיל מאברהם, יצחק ויעקב, ושניהם היו, קודם כל ובראש ובראשונה, על ברית המילה. מעבר לקבוצות מכבי וביתר, היו גם קבוצות הפועל. זאת הייתה מהפכה סוציאלית, מהפכה מעמדית. בכלל לא חשבה מי כאן עם ישראל ומי לא, מי כאן לא עם ישראל. הפועלים שמורדים באדונים המדקים שלהם, המשך של כל מה שאנחנו יודעים, ממרקס ואנגלס וכל התורות המעוותות שלהם. לא משנה, היה כאן דבר אחד נכון. ודאי שהמהפכה התעשייתית דיקאה את הפועלים. ומסרה אותם כחומר ביד היוצר, ביד אדוניהם בעלי המפעלים. זה באמת הביא להתפרצות המעוותת הזאת של מרקס ואנגלס, שלא ניכנס אליה. אבל הפועל, זאת הייתה מהפכה, בעיקר של אנשי העלייה השנייה, שבאו עם כל השליחות הטרום-קומוניסטית שלהם, הגיעו מרוסיה. והמטרה הייתה המהפכה המעמדית. זה דם פסח שמצטרף לדם מילה. דם פסח הוא בראש ובראשונה קודם כל. העבדים שיוצאים לחירות.
when Israel was in Egypt land, let my people go, go down Moses, tell on Pharaoh, let my people go. שיר של עבדים שחורים באפריקה, באמריקה, שהבינו שכל זה מהפכה מעמדית. זה נכון, זה בשום בונים אופן לא הכל. ודאי יש לנו למען ינוח עבדך ועמדך כמוך, וזכרת כעבד היית בארץ מצרים, ויוציאך השם אלוהיך משם ביד חזקה ובשורה נטויה על כתפיך השם אלוהיך, לעשות את יום השבת. ודאי, שבת היא זכר למהפכה המעמדית הזאת, היא לא עומדת לבד. אין לנו שלח את עמי, אין לנו let my people go. יש לנו שלח את עמי ויעבדוני. יש מטרה. המטרה איננה דורסת ואיננה רומסת. את הדבר החשוב הזה שדיברנו בשמו המהפכה המעמדית. דם פסח מביע את זה. וכאן כשדם הפסח מצטרף, לדם המילה זה מעין קבוצות הפועל שמתחברות לקבוצות מכבי וביתר. שוב, אני לא רוצה להוריד את הדברים עד כדי כך. אני אומר את הדברים כמשלים, אולי הרדודים ביותר האפשריים, אבל כדי שנבין את שני הצדדים האלה, יצאו ממצרים לא רק בניהם של אברהם, יצחק ויעקב, וגם ערב רב עלה איתם, עלו גם כל מיני אחרים. הייתה כאן איזושהי בשורה מעמדית, עלו איתם כמובן כל המעמדות השפלים במצרים. באו יחד איתם. במידה רבה ניסו לתפוס טרמפ, אני מסכים, אבל הייתה כאן בשורה מעמדית. באמירה של אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, אחר כך כל זיכרון יציאת מצרים שקשור לנו בצדקה לעניים, בלקט שכחה, פאה, הכל מתקשר בתורה ליציאת מצרים, באהבת הגר. זה לא רק, אבל זה גם. ודם פסח ודם מילה מתחברים כאן, ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. בואו נלך למפגש הגדול הזה של אהרון ומשה בהר סיני. וילך ויפגשהו בהר אלוהים וישק לו. חז"ל דורשים על זה דרשה נפלאה, את הפסוק, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו, ויפגשהו וישק לו. חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. חסד זה אהרון, אנחנו יודעים, אמת זה משה, צדק זה משה, שלום זה אהרון, אוהב שלום ורודף שלום. אהרון היה השליח לבני ישראל במצרים, אמרם היה גדול הדור, מי שהמשיך אותו היה כמובן אהרון ולא משה, משה לא גדל בבית. אהרון היה, אמרם ואהרון היו נביאי השם, שהמשיכו את מסורת האבות במצרים. כמו שנאמר בספר שמואל, אומר איש האלוהים אל אלי, אני לא נגליתי לבית אביך ביותם במצרים לבית פרעו, לאמור ובחור אותו מכל שבטי ישראל, יהיה לכהן לעלות על מזבחי, לתת תורת לפני, לעשות אפוד לפני. כל הדברים האלה, ביטא אהרון, אהרון היה המשך של מסורת אבות, שעברה דרך שבט לוי, הרמב"ם אומר בהלכות עבודה זרה, מעולם. לא עבד שבט לוי עבודה זרה. הרמב״ם שאומר לגבי מצרים ששבט לוי לא ביטל ברית מילה, שהיא ברית האבות, שנאמר כי שמרו אמרתך ובריתך ינצור. כל הדברים האלה ביטא אהרון, משה ביטא את המהפכה. שהחלה בהתגלות בהר סיני. מהפכה שתחילתה כאמור בשורה סוציאלית, והמשכה, כמובן, הבשורה הרוחנית, ויפדך השם אלוהיך משם, לא כדי שלא תעשה שום דבר טוב, כדי להיות עבדו של השם, כדי לקיים את מצוותיו. אתה יוצא לחירות עם מטרה, ועם מטרה ברורה מאוד. כאן, שם התחברו משה ואהרון, כאן מתחברים שני הדמים האלה. ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. נמשיך. ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. שוב, באותו סגנון של כמה שנאמר, ויראו אותנו המצרים כמה שנאמר, אבל נתחכמה לו ונרבה, והיה כי תקרן המלחמה, ונוסף גמו על שוננו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ, בעל ההגדה דורש ויראו אותנו,
עשו אותנו כאילו אנחנו רעים. אנחנו היינו כל כך נאמנים לשלטון המצרי, והם הפכו אותנו לאנשים רעים. זוממי מזימות. פן ירבה והיה כי תקרא דבר לך, ונוסף גם בולו שונאינו, היהודים היו כל כך נאמנים לשלטון המצרי. תמיד יהודים היו נאמנים לשלטון. תמיד זאת הייתה הוצאת דיבה שראו ביהודים חתרנות, ותמיד ראו בהם חתרנים. אנטישמיות לא צריכה סיבות. ויראו אותנו, הם הפכו אותנו להיות כאילו אנחנו רעים. ואמרו את הפסוק הזה, ונוסף גם על שונאינו, נלחם בנו ועלה מן הארץ. ויענונו, כי מה שנאמר וישימו עליו שרי מיסים, למען ענותו בסבלותם, ויבן ערי מסכנות לפרעה, את פתאום ואת רעמסס. הם אמרו תירוץ שהם צריכים למנות ערי אוצרות, וגם אנחנו צריכים להיות חלק מהמאמץ הלאומי. ושמו עלינו שרי מיסים. ועד כאן זה עוד איכשהו סביר, אבל המטרה הייתה למען ענותו. זה מה שהתורה אומרת לו, תרדה בו בפרך. גם כשאתה מעביד עבד, תן לו דברים שאתה צריך לעשות, ולא דברים רק כדי שהוא יעבוד ורק כדי שיהיה לו רע. ומה שעשו לנו, הינו אותנו בסבלות שהיו שם. בנינו ערי מסכנות, כלומר ערי אוצרות לפרעה, וכל זה נועד כדי להענות אותנו, והתנו עלינו עבוד הקשה, כמה שנאמר, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. זה היה אחר כך. מכתחילה, הגיוס הראשון, וזה למען הענותו, וישימו עליו שרי מיסים, לקחו אותם לשירות לאומי. שם היו תירוצים, אחר כך ויעבידו מצרים בני ישראל בפרך, וימרו את חיים בעבודה קשה בחומר ובלבונים ובכל עבודה בשדה. מסרו אותם לעבדות פרטית לכל מיני אדונים. מכוח מה? כבר לקחו אותם. הם כבר עשו את השירות הלאומי, הם כבר היו עובדי השלטון, טוב, אז עכשיו אתם יכולים גם לעבוד לכל מיני אדונים מצרים. וכל אחד היה נתון תחת מגלבו של המצרי שרודה בו, היו יותר טובים, היו פחות טובים. לא כולם היו כל כך רעים. צריכים לזכור, עובדה שהרבה יהודים רוצים לחזור למצרים. מהמדבר, סימן שלא היה לכולם כל כך רע, היו אנשים שהיה להם רע מאוד. ואז אנחנו מגיעים לפסוק הבא כבר. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וירא את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו. כמה חשוב הפסוק הזה. לכאורה, כדי לגאול אותנו ממצרים, די להגיד, וירא את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו. הקדוש ברוך הוא אל של צדק. אם הוא רואה עם אחד שבאמת נמצא במצב של עינוי ושל עמל ושל לחץ, הוא הבטיח לאברהם אבינו, הוא צריך לגאול אותנו מחמת אותה הבטחה, ובגלל שהוא אלוהי צדק, והוא לא אמור לראות איך עם אחד משעבד את העם השני בצורה כל כך קשה. אבל חשוב, זה לא הדבר היחיד, ולבד זה לא יכול לעבור. הקדוש ברוך הוא נותן לעולם לנהוג כמנהגו, ונותן לאנשים להיות על פי מנהגיהם, נותן להם את זה, ועד שהוא יגאל מחמת זאת, כמו בסדום, אז זה יכול לקחת זמן. חייבים להוסיף לעוני ולעמל וללחץ גם את וישמע השם את קולנו, את ונצעק אל השם אלוהי אבותינו וישמע השם את קולנו. גם היום אנחנו נמצאים בצרה גדולה, אפשר לקרוא לזה עוני, עמל, לחץ, לא פשוט מה שאנחנו עוברים עכשיו עם המגפה הגדולה הזאת, עם הנסיגה הכלכלית הגדולה. צריכים לזכור, יש ונצעק אל השם אלוהי אבותינו וישמע השם את קולנו. כל אלה הם סיבות להתפלל, אנחנו נצעק, הקדוש ברוך הוא ישמע. אין גם צעקה אחרת, כמו בסדום. השם עצמו אומר, צעקה סדום ועמורה, כי רבה וחטאתם, כי כבדה מאוד, דנה וריה כצעקתה הבעל הסוכלה. אבל זו היא צעקה, צעקה סתמית. צעקה משברון לב. צעקה בגלל הקושי הגדול של אלו שצעקו.
כאן נאמר דבר אחר, לא ונצעק, אלא ונצעק אל השם אלוהי אבותינו. יש לו רק צעקה, שהיא אולי איזשהו תהליך אינסטינקטיבי, יש צעקה אל. צעקה של האדם המאמין בהשם, שכל כך סובל ממה שקורה לו, ואז הקדוש ברוך הוא שומע את קולו. ממשיך עוד פעם. ונצעק אל השם אלוהי אבותינו. כמה שנאמר, בואו עכשיו נראה את המדרשים על זה, קראנו את הפסוק. ויהי בימים הרבים ההם וימות מלך מצרים. וינחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו. ותעל שבתם אל אלוהים מן העבודה. כאן בדיוק ההבדל בין פשוטו של מקרא לבין הדרשה של בעל ההגדה. פסוקים בספר שמות, לא הדרשה של בעל ההגדה, סליחה, בין הפסוקים, הדרשה של ספר דברים. כאן יש לנו דוגמה קלאסית לדברי תורה, עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר, כדאי לראות את זה. כשאנחנו קוראים את ספר שמות, ויענחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו. זעקה. זעקה אינסטינקטיבית, כמו בסדום, הכצעקתה הבאה אליי עסוקה לה. צעקת סדום ועמורה כי רבה. באים הפסוקים בספר דברים ומפרשים, זאת לא הייתה סתם צעקה. זאת הייתה צעקה, ונצעק אל השם אלוהי אבותינו. נמשיך. וישמע השם את קולנו, כמה שנאמר, וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. שוב, שני דברים יש כאן. הקדוש ברוך הוא גם שומע את נאקתם וגם זוכר את בריתו, למה צריכים שני דברים? למה לא די בזה שבני ישראל, שהם כל כך מקופחים וכל כך דפוקים, זועקים אל השם? למה השם צריך לזכור כאן גם את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב? אני חושב שיש כאן שני דברים. ובאמת נראה את זה במה שהשם אומר למשה בסנה. ראו, ראיתי את עוני המשר במצרים וצעק אדם שמעתי מפני נוגסיו כי ידעתי את מחומיו. ואזכור את בריתי את אברהם. לא, זה פסוק שהמצאתי. לא קיים. רק ראו, ראיתי את עוני המי אשר במצרים וצעק אדם שמעתי מפני נוגסיו כי ידעתי את מחומיו וארד להצילו מיד מצרים. למה כאן כתובים שני דברים, גם שהשם שמע את קולנו, וגם שהוא זכר את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. כיוון של יציאת מצרים יש שתי מטרות. האחת היא, כאן, מה שמופיע. להפסיק את סיבת הזעקה, להוציא את בני ישראל לחירות. שלא יהיו בעוני, בעבדות, בשיעבוד. כמו שאמרנו, הסיבה הסוציאלית הפשוטה. יש כאן עם של מקופחים, והקדוש ברוך הוא יוצא כדי להציל אותו מידי המצרים המנצלים אותו. ויזכור אלוהים את בריתו את אברהם, את יצחק ואת יעקב, זה הברית לתת להם את הארץ. זה עוד דבר. ראיתי את עוני המשר מצרים וצעקתם, שמעתי מיד, מפני נוגסיו כי ידעתי את מחומיו, וארד להצילו מיד מצרים, אבל יש גם אולי על אותו מן הארץ ההיא. אל ארץ דבר וחווה אל מקום הכנעני והחיתי והאמורי והפריזי. בני ישראל יצאו ממצרים בגלל הזעקה שלהם, בגלל הקיפוח. בזכות מה הם יגיעו לארץ? הארץ הזאת אותה נתן הקדוש ברוך הוא לאבותינו, לאברהם וליצחק וליעקב, בבריתו איתם. ויש כאן עם כן שני דברים. האם ניתן לחבר את שני הדברים האלה גם בצורה אחרת? אני חושב שכן. שיש עוד צורה לחבר את שני הדברים. בואו נראה את ברכת זיכרונות שלנו בראש השנה. אני אומר אותה עכשיו כל יום, בלי החתימה. ומדלג עוד איזה משפט שקשור לראש השנה. ברכת זיכרונות. גם אנחנו זועקים שם אל הקדוש ברוך הוא. ועל המדינות בו יאמר, איזו לחרב. איזו לשלום, איזו לרעב, איזו לסובע, ובריאות בו ייפקדו, להזכירם לחיים ולמוות, מי לא נפקד לפניך כיום הזה, עם כל רתחת הלב ועם כל הפחד מיום הדין.
ויחד עם זה, ועם כל האמירה הזאת על יום המשפטו של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו עומדים ומתחננים לפניו, ואומרים אשרי שלא ישכחך, ובן אדם יתאמץ בך, כי דורשך לא יקשה לו, ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. אנחנו גם מזכירים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, בפסוקי זיכרונות. עיקרם, וישמע אלוהים את נהגתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, וזכרתי להם ברית ראשונים אשר עשיתי אותם מארץ מצרים, לעיני הגויים להיות להם לאלוהים אני השם. וכמובן, גם הפסוקים האחרים שנזכרים שם, וזכרתי את בריתי יעקב, ואת בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם יזכור והארץ יזכור. כל הפסוקים האלה אנחנו מזכירים את הברית עם האבות כחלק מהצעקה שלנו, ביום הדין שלנו. ומסיימים, עקדת יצחק לזרעו היום ברחמים תזכור, כמה אנחנו צריכים גם לבקש מהקדוש ברוך הוא היום את הדברים האלה. ויאר את עניינו, זו פרישות דרך ארץ, כנראה הדרשה, אני מדברת פה לא על רוני חוסר יכולת כלכלית, אלא מלשון עונה, שרק שותה ועונתה לא יגרע. דרשה מעניינת, כי מה שנאמר, וירא אלוהים את בני ישראל וידע אלוהים. לא בדיוק ברור איך הדבר הזה מוכיח את זה, אני מכיר את הפירושים, אני לא כל כך אוהב אותם. אבל באמת בואו נסביר בצורה אחרת, מה זה וירא אלוהים את בני ישראל וידע אלוהים? אתה אומר שמישהו יודע, אתה צריך להגיד מה הוא יודע. ואז אתה אומר, וידע אלוהים. ואתה לא אומר, מה? אבל דברי תורה עניים במקום אחד, עשירים במקום אחר. וכאן זה מיד אחר כך. שוב, וישמע אלוהים את נהגתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, יצחק ויעקב, וירא אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים. ויגיד השם למשה רבנו במעמד הסנה, ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני נוגסיו. ממש כמו כאן שכתוב וישמע וירא. וההמשך, כי ידעתי את מכאוביו. כלומר, וירא אלוהים בני ישראל וידע אלוהים, זה וידע אלוהים את מכאוביהם. את מכאוביהם ידע אלוהים. למה מכאוביהם מבוססים למילה ידע? ידיעה משמעותה חיבור, כמו מהאדם ידע את חווה אשתו. ידיעה היא חיבור. כדי לדעת מכאוב של מישהו, אתה צריך להתחבר אליו. לא מספיק שאתה יודע שפה יש איזושהי מוגלה ופה יש איזשהו פצע. כדי לדעת מכאוב אתה צריך להתחבר. הקדוש ברוך הוא התחבר איתם, ואז הוא ידע את מכאוביהם. כמו סיפור ידוע שמספרים על הצדיק הרב אריה מלווין, שבא לרופא עם אשתו שכאבה לה מאוד הרגל, ואמר לו הרב אריה לוין, זכרו לברכה, הרגל של אשתי כואבת לנו. כאן, הקדוש ברוך הוא יודע את ישראל, מתחבר איתם, הוא יודע את מכאוביהם. כל פירוש אחר שיש כאן, ואני מכיר את הפירושים, אני אפילו לא רוצה להזכיר. ותרם עלינו אלו הבנים. כולנו נזכרים בצער גידול בנים, וכמה קשה לגדל ילדים, ולרוץ אחריהם לכל מקום, ולנקות את כל הכוסות שהם שוברים, ואת כל הלכלוך שהם מלכלכים, עמלנו אלו הבנים. חס ושלום. זה ודאי לא ההסבר כאן. את עמלנו אלו הבנים, כמה שנאמר, כל הבן הילוד היורה תשליחו, וכל הבת תחיון. עמל פירוש הדברים עבודת שווא. הנה יחבל אבן, יחבל זה מלשון בטרם יבוא חבל אליו, המליטה זכר, כוונה חבלי לידה, הנה יחבל אבן והרע עמל וילד שקר. משהו דמוי לידה ובסופו של דבר לא נולד שום דבר. עמל זה עבודת שווא שלא יוצא ממנו שום דבר. ואת עמלנו אלו הבנים, בואו ננסה לחשוב. כמה קשים 9 חודשי הריון, כמה קשה לידה. ובסופו של דבר פרעה לוקח את הילדים האלה ומשליך אותם ליאור. את עמלנו אלו הבנים, יצא לנו עמל שווא מהילדים שלנו שהושלכו ליאור, זוהי הכוונה, ולא חס וחלילה העבודה שיש לנו עם הילדים שלנו, העבודה שיש לנו עם הילדים שלנו שלא עמל, זה עבודה. עבודה זה עבודה שנושאת פירות. בעזרת השם, כל הקושי שלנו עם הילדים שלנו הוא קושי שישא פירות, וישא פירות טובים ויפים. ואת לחצנו זה הדחק.
מה שנאמר, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם, על הדרשה הזאת כרגע אין לי מה להוסיף. נסיים בזה, שיהיה לכם חג שמח.